אח יקר שלי, לעולם אל תגיד לא מגיע לי. כי אם אתה אומר לא מגיע לי, סימן שדברים אחרים כן מגיע לך ואתה טועה בגדול. לא מגיע לך כלום. לא מגיע לך כלום, אחי. כל מה שקיבלת בחיים שלך זה חסד. אז יהיה עוד קצת חסד, מה קרה? ואני בחסדך פתחתי. אני סומך על החסדים שלך, אבא, שפוך עליי חסד. שפוך עליי חסד. יש לי שתי ידיות, אני כל יום עושה ככה, שופך על עצמי שפע מן השמיים. בדמיון שלי. לוקח שתי ידיות, מושך על עצמי שפע מן השמיים, משתבח שמו לעד. שפע של השם יתברך, שפע של השם יתברך, והשם הוריד שפע. שתבינו, אחים יקרים שלי, אני לא חלמתי שאני אגיע למספרים האלה. לא חלמתי שאני אגיע למספרים של 2 מיליון בחודש. הגענו פה ל2 מיליון בחודש, אני כל פעם אומר לכם מספר יותר גבוה, זה לא יאומן. הגענו למספרים מטורפים. אבל השתבח שמו לעד, השפע שלו לא נגמר. זה שהקדוש ברוך הוא בעל חסד. בעל חסד השתבח והתעלה שמו לעד. מה זה בעל חסד? נותן לפנים משורת הדין. לא מגיע לך, אבל הוא נותן לך. אתם יודעים למי הוא נותן? למי שתצפה לחסד. ואני בחסדך בטחתי אגיד למי משורתך. למי שמצפה לחסדים. האמת היא, למי שמתנהג בחסדים. ופה אני מבקש מכם בקשה. אל תהיו אגואיסטים בחיים שלכם. נשים יקרות, אלו שעומדות לפני חתונה, ואלו שכבר באות, ברוך השם, אחרי חתונה. אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה. בבקשה מכם, אל תהיו אגואיסטים. אל תהיו אגואיסטיות. אני ואני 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 ואני. כל הזמן, אני, מה בעלך רוצה? מה חברה שלך רוצה? הקדוש ברוך הוא מתנהג במידת החסד למי שעושה לפנים משורת הדין. כלומר, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. מי שמתנהג בחסד, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו בחסד.